הקבוצה ניגשים על האחרת, אם אתה ניגש באותו כוח, באותו רצון, לכל הנקודות, לרוב מה שיקרה, או שאתה תתעכב בקיר, או שבסופו של דבר אתה מבזבז יותר מדי אנרגיות במקום שאתה לא צריך. מכאן אנחנו למדים שצריך לגשת נכון בכמות, באיכות, לכל מקצוע, בשביל שהלימוד שלנו כאן יהיה באמת ממצה. ממצה ויעיל, שאנחנו נרגיש שאנחנו עובדים בקצב שראוי ונכון לנו. אז אני מדי שנה מוצא לנכון לפתוח את כל ההיכרות שלי עם התלמידים בתחום הזה, בתחום בסיסי, תחום טכני. אף אחד מהרמים לא מבזבז על זה זמן ואנרגיות. הם יותר סוברים שזה דבר שהוא, יאללה, ממילא, תן לעדר לרוץ. גם צודקים, זה גם נכון. אני יותר מתעקש, למה? אני חושב ככל שאנחנו מטפטפים לתודעה איך אני ניגש לכל תחום, אז אני מההתחלה מפעיל. ממש, מההתחלה אני בתוך הלימוד. טוב, עניין ראשון, ההלכה. בלי ההלכה אי אפשר לזוז מילימטר ביהדות. אז לכל בניין יש לי שם משני. כמו שאתם רואים, בניין הלכה, השם המשני שלו, בשפה של איתמר, זה חוש התמצאות. חוש התמצאות במרחב. חז"ל קוראים לזה סמכו לי בעשישות, מהפסוק סמכו לי בעשישות רדדו לי בתפוחים, ושם הם אומרים במקום, אלו, מה זה סמכו לי בעשישות? אלו הלכות המאוששות את האדם. מה זה מאוששות? מה זה אושיות? מה זה מאושש? זה לא מישהו שהתעלף, ועכשיו אתה מוכיח לאינפוזיה, אתה מאושש אותו. זה לא הרעיון, הרעיון זה לסמוך אדם שעומד בכל. הוא עושה מאמץ מצד עצמו, אבל רגע לפני שהוא לא נופל לגמרי, אתה כבר תומך. זה נקרא מאושש. לסמוך אותו במשהו שמאושש אותו. אין מאסר גדול יותר מאשר חוסר ידיעה. לפעמים אנחנו חושבים שככל שאני יודע פחות ככה, לא, כמה שפחות לדעת וכמה שפחות להסתבך עם עולם הלכה. ככל שאני יודע יותר, אז כל מה שאתם חושבים, בדיוק הפוך. זה נכון היה לגבי התיכונית. ככה מסורת קיבלתי מתלמידיי ששם שלמדתי בתיכונית. אבל ככל שאדם מתמצא יותר בהלכה, כך הוא מרגיש חופשי יותר מאושר. מה הכוונה? הכוונה היא בצורה פשוטה ביותר, ממש פשוטה ביותר. סוף סוף כשמדובר על אדם שבאמת מבקש להיכנס לתורה, להיכנס כמו שצריך, לעשות את הדבר המצוי, הנכון, לא בשביל להתחכם, לא בשביל להתחסן, לא בשביל כלום, קודם כל ברמה הבסיסית. כשיש לו את הצורך, ממי? באמת לדעת, אז מאותו רגע מתחיל להיות אצלו איזשהו מתח, להופיע אצלו איזשהו מתח, מתח נפשי. מה אני עושה? אני עושה נכון, אני לא עושה נכון. המתח הזה, אני הכרתי אנשים לא מצויים כל כך, זה באמת חבר'ה שיש להם רגישות גבוהה. אני ממש הכרתי אנשים שהיו חולים מזה. חולים. אדם חולה רק מהמחשבה שמה הוא עושה את הדבר הלא נכון. בשיח שלו עם הרב, הרב הגיע למסקנה, הוא אומר לו, תשמע, אתה עוזב הכל, גמרא, אמונה, הכל אתה עוזב. אתה עכשיו יושב מכריכה לכריכה על כל ההלכה. כי אתה, יש לך נפש, שכל זמן שאתה לא רגוע בתפעול היומי שלך, סלש שבת, כמו שאנחנו נראה, סלש מועדים וכו' וכו'. ההתמצאות הבסיסית במרחב, מרחב ההלכה. כל זמן שאתה לא מצוי בזה, אתה לא בן אדם. אז הלוואי על כולנו להיות במקום הזה, שאנחנו, עד כדי זה שאנחנו יכולים. הוא חושב אנחנו לא, אבל לכל הפחות ברמת התודעה, דעו לכם, זה מעשה. איזשהו מלכות פנימי שמונע מאיתנו באמת באמת לתפקד. ברגע שאתה יודע, אז אתה יודע, ברמה פשוטה, אתה יודע מה כן, מה לא. והטענה בתוך המרחב הזה. משל פשוט כזה,
זה ההבדל בין אולם עם חושך מוחלט, אתה נמצא במרכז האולם בזמן שהוא חשוך לגמרי, ואתה אין לך מושג מה הצעד הבא, כל הצעדים שלך הם קצובים ומוגבלים. היכולת שלך להתקדם היא מאוד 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 איטית. למה? כי אתה לא יודע איפה יהיה עכשיו נפילה. מאשר נותנים לך קיר, קיר או מעקה בעצם, למה שם אתה לא אומר, אל תגבילו אותי, אני רוצה את החופש, את המרחב, למה? כי בעזרת המעקה, בעזרת הרישוש של הקיר, אתה יכול לנוע בבטחה. זה בדיוק הנקודה. האדם לא יכול לאחוז בחבל התורה משני הקצוות. צד אחד אני רוצה להכיר את ריבונו של עולם, בערים במישור האמוני, תנ"כי, סיפורים, אגדות וכו'. מצד שני, תנו לי את הזמן שלי. לא, זה לא עובד. ברגע שאתה משתלם במישור האמוני, התודעתי, מה זה עם ישראל? מה זה להיות חלק מעם ישראל? מה זה ארץ ישראל? ממילא זה פועל עליך את התוקף הזה של אהבת השם, אהבת התורה. ואז מתחיל להיות לך חשבון של החשיבות של ההלכה. אם אני עושה דבר נכון, לא נכון. אז בשביל להיכנס לזה נכון, שלא תגיעו חסרים מצד ההלכה, ברגע שאתם באמת אוהבו את התורה ממקום נכון, צריך מעכשיו להתחיל את ההכשרה. לכן, בניין הלכה הוא הבניין הראשוני. כן, מטרת בסיס שיש לנו, מה אני רוצה להשיג קודם כל במכינה. כל בניין פה, אני פותח אותו, אחרי זה פתיח קצר, אני מנחית מטרת בסיס ומטרת על. זאת אומרת, הברירת מחדל של מה שאני חייב להשיג, ומה שלפנים משורת הדין, אם אני משיג את זה, דבש. הכוונה, קודם כל, בשנת מכינה אחת, שנתיים, יותר טוב. אז זה מטרת בסיס. לימוד, הלכות, סדר היום. רק מהרגע שבן אדם קם עד שהוא הולך לישון, מה פה קורה פה, מה אני עושה עם עצמי. שבת, מועדים, אז שבת ושבת אפשר, קצת לפני שבת, שעד שבת. מועדים במועדים, קצת לפני המועדים. אפשר לחלק את הלימוד בצורה כזאת, אני מכיר שחבר'ה שעשו את זה בשינה מדהימה, אפילו יש כל מיני דפים כאלה שמחלקים, שעל פי סדר יומי, אם זה משנה ברורה או קיצור שולחן ערוך, ממש מומלץ, זה עוזר לקביעות. כמובן, כשרות, כלים, אוכל, נכון שאתם באים בבתים שכבר זה שווה ושכח, זה הכל מובנה, לא צריך תמץ, אתם דקה וחצי מהצבא. והצבא אתם תקלו במציאויות לא כל כך פשוטות ולא כל כך שגרתיות. כמו שאתם רגילים, האטמוספירה הביתית, בחינתית שלכם, שלרוב אין פה תקלות, אין בבית תקלות. איך אני מתמודד? אז זה הצעד שאני עושה לפני כהכנה. דינים בין אדם לחברו, חברתו, חברו, חברות, כל נושא ייחוד, אפילו ברמה של תקשורת רגישית, רגישות, זה קצת מתערבב עם מידות, אבל כן, יש סוגיות הלכתיות, אתה סף שבוע, אתה נשאר פה, חבר'ה רוצים ללכת לקחת איזה פיצה, בן אדם מתקבל בלי כסף, רוצה להשאיר מחבר שלו 50 שקל, איך עושים את זה? אז זה עד היום היינו רגילים, שעושים את זה בצורה מערוף. תוקטנה, 50 שקל, שבוע הבא אני אחזיר 50 שקל, זה לא עושים עניין, לא, אם אתם לא תרגילו את עצמכם, בא 50 שקל לעשות הלוואה על פי כללי תורה, אתם לא תדעו גם לעשות את זה בחיים בהלוואה של 10,000 שקל, 20,000 שקל, ולעשות את השלמה בשביל לקנות לא את האופנה שקודם בגודל, איזה רכב, איזה משהו. אז איך עושים את זה? ודין פרוטה כדין מאה. יש שטר, עדין, אז בהתחלה זה קצת משעשע, פלסטיק, משחק. אבל תדעו לכם, התורה משרה נחת. משמרת את המקום החברי. על מנת שלא יהיה מתח. חבר,
בשטר כתוב למשל מועד פיראון. מועד פיראון. אתה מרגיש בכוח זה בנוח לבוא ולדרוש, אולי בן אדם שכח. לא מצד זה שאתה עכשיו כאילו... בסופו של דבר זה הופך את כל האינטראקציה החברית למאושרת. מאושרת במובן ההסכמי, במובן השמחתי של המילה וכו'. זה רק דוגמה, כמה יש ללמוד בן אדם לחברו, כל מיני דברים. מטרת על, לקבל בסיס המקנה יכולת להתבונן לבד על תהליך התהוות ההלכה ממקורה עד פסיקה, פסיקה הלכתית בפועל. כן, להבין איך הדבר הזה בנוי. יש גמרא, שורה תחתונה הלכתית בגמרא, איך זה משתלשל דרך הראשונים אל האחרונים, עד מה שתלמידי חכמים פסקו בדור שלנו, זה הרב מרדכי אליהו, הרב עובדיה יוסף וכו'. איך נפסק את ההלכה? ברגע שאתה יכול להתבונן על זה, אתה מבין שסוגיות, כמו שאתה פוגש חבר שעושה משהו, ואתה יודע בוודאות כי אתמול למדת שזה רק 180 מעלות הפוך, איך אתה מגיב? למה? כי יכול להיות מקרים שבעדות אחרות זה יותר גמור. מה שאצלך זה איסור גמור. אבל כשאתה יודע, בהשתלשלות ההלכה, איפה נעשה התפצלות במקרה הזה, למשל, חימום על גבי פלטה בשבת, משהו כזה, איפה נעשה התפצלות אצל ראשונים בתחום הזה, ומשם זה לעדות שונות. או אצל אחרונים איפה זה יתפצל, וכן הלאה וכן הלאה. אז זה סתם, קודם כל, להתמצות במרחב ההלכה. ספרים שראוי להתחיל, שאלות עד כאן? לא להתבייש, כן. איפה אני מוצא את המידע על מרחב ההלכה? או, שאלה טובה. עכשיו אנחנו נכנסים לזה. ספרים שראוי להתחיל. כן. קיצור שולחן ערוך, מכריכה לכריכה. שנה א', מי שלא עשה קיצור שולחן ערוך, מי שלא עבר לקיצור שולחן ערוך, מכריכה לכריכה, לא באמת למד עליו. מכריכה לכריכה, כמובן, מכריכה הזאת, לכריכה הזאת. זה פנייה הלכה, לא תופס הרב? איך? פנייה הלכה, אתה לא תגמור שנה, אלא אם כן תעזוב הכל. אז יש בזה לאות. למה? מרחיב והרבה כרכים. אם יש קרח אחד או שתיים, לא יודע מה, יש ליקוטים או משהו כזה, אני לא יודע איך זה, אבל לא זוכר איך זה בנוי. יש ליקוטים א' וליקוטים ב'. יופי, אבל צריך לראות, אני... בשנה אנחנו נגמור שלושה כרכים. אז אני לא יודע איך זה בנוי בליקוטים. המטרה היא, תסתכלו בקיצור שולחן ערוך רגיל, לראות איך הוא בנוי. בסדר היום, זה ברכות השחר, תפילה, נגיעות בשבת, חגים וכו' וכו'. עד הסוף. והוא מכסה כל מה שיהודי אמור לעבור כל יום במשך כל יום השם. אוקיי? זה בבסיס. וכמה דפים ביום? קיצור שלנו, הוא כרך אחד, ספר אחד. אז יש, כמו שכתבתי פה, אשכנזי ספרדי, אז יש לנו את הגן ספרי, שזה אשכנזי. הרב, כמה צריך לקרוא ביום כדי להספיק אותו בשנה? ניגע בזה. מקור חיים. זה... לא כל כך מצוי היום, לפי דעתי הוא טוב, יש כאלה שסוגרים שפחות, אני כבר הקדמתי ואמרתי שיעור הקודם, אחזור ואומר, כל מה שאני מביא בשיעורים האלה זה המלצה, זה עצה טובה מאוד, עד שאתם מגיעים לרמת הייעוץ הישיר מול הרב האישי שלכם. הרב הישיר, הרב ראי, הרב נפתלי, כל הרבנים, ברגע שאומרים משהו שונה מכאן, קודם כל מה שהם אומרים. למה? לא שואלים למה? מכירים אותך יותר טוב. הם רואים אותך בניואנסים, בתנועות, בשפת גוף, במה אתה, מי אתה, לאן, מאיפה באת, לאן אתה הולך. אוקיי? זה ממש בכלליות. ברמה האישית, הדרכה אישית. לא מסתדרים על רעי שלהם? ציעו לכם פה רב אחר. לא מצאתם? אני ברירת מחדל, גם נמצא. בסדר? בשביל ההדרכה הזאת. מקור חיים, אמרתי. אז יש מקור חיים, קיצור.
ממש ספר אחד, בודד. מעבר לזה יש את השלם, חמישה כרכים, גם כן שניהם מתוקים מדבש, מאוד מוקירים, הוא עושה המון המון הקדמות בשביל להכין אותך לכל נושא ונושא. פנינה הלכה אותו דבר, הוא אפילו יותר חדיש ויותר ברור. הבעיה שנתקלתי מקרב תלמידים זה שהם אומרים שזה פשוט מלאה. לרדת לסעיפים, לתתי סעיפים, אין לזה סוף. אז כל אחד יראה לנכון מה שנכון לו, לפי כוחו. יש גם קיצור שולחן ערוך ליתיב יוסף. אז לא להיבהל שכתבתי פה ליתיב יוסף, זה הכוונה פה הקיצור. מעבר לזה... מה דיבר? קיצור שולחן ערוך וקיצור יוסף. קיצור שולחן ערוך חוזר... מקור חיים אתם? של ליתיב יוסף הוא גם קיצור שולחן ערוך. אבל מקור חיים בסדר? על פי העובד. קיצור שולחן ערוך מקור חיים? אני חושב שהוא בסדר גמור, הוא מתוק מתוק. ומאוד מאוד תמציתי. אז זה הוא כמובן לספרדים. בסדר. אשכנזים, שקולים עם גנצפליט, או עם פנילי הלכה. משנה ברורה, מסט, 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 ברור שחייב פה לגעת במשנה ברורה. למה? שם נמצאת ההלכה הפסוקה. גם לספרדים, גם לאשכנזים. חשוב, כי שם אתם פוגשים יותר מה זה הנושא כלים. הוא מביא שם המון המון מקורות ממגן אברהם, תז, פרי מגדים, הרבה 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 מקורות, דברים שלו, שמות של נושא כלים בעולם ההלכה שלא שמעתם עליהם בכלל. להשתדל לעשות את הלימוד שמתמצאים קצת, קצת במשנה ברורה. מעבר לזה, שולחן ערוך, ראש, ריף, רמב"ם, טור, הכרת נושא כלים של כל אלה. עיקרי פוסקים ראשונים ואחרונים, לא אומר לכם שעכשיו אתם הופכים להיות למדנים של 12 שנה בישיבה גבוהה, רק להכיר שהם קיימים. מי זה? איפה הוא מונח? במה הוא? מה הוא ביחס לאותו נושא כלים? מה הוא ביחס לשולחן ערוך? מה הוא ביחס לרמב"ם? למשל טור. רואים, זה ארבע טורים. ארבע טורים בנוי בצורה כזאת שיש את הטור, יש את הבית חדש ויש את הבית יוסף. בית יוסף, בית יוסף זה יוסף קארו, יש לו חיבור שלם על הטור, שבעצם הוא החיבור כהכנה למה שאחרי זה הוא עשה, החיבור הגדול שאצלו בספר, הוא יושב במרכז, שנקרא השולחן ערוך. אבל מעבר לזה, כמו שאתם רואים, יש פה דרכי משה, פרישה, דרישה, חידושי הגאות, כל אלה נושא כלים. כל נושא כלים יש לו תכלית מסוימת, הוא לא סתם מונח שם בגלל שהוא רצה להתפרסם. איזה מין אותו דבר, שנייה אחת, שנייה אחת, אותו דבר יש לנו ברמב״ם, ברמב״ם, כמו שאתם רואים, גם כן. כסף משנה, של מי זה? רבי יוסף קארו. ויש משנה למלך, יש עוד כמה מפרשים יושבים פה בסוף, איפשהו. ראוי לדעת, קודם כל ברמה עקרונית, לדעת שהם קיימים, מה תפקידה, לא עכשיו לחלוש על כולם. אתם לא תצאו מזה, אתם תתבעו, תבקשו גלגל הצלה, אלא ברמה בסיסית, הדברים האלה קיימים. שאני ארצה באיזשהו שלב בחיים שלי, תוך כדי הצבא, לברר סוגיה לעומק, למשל, בצורת צריכות כוונה, לא צריכות כוונה. אחרי שקצת הרב הדליק אותי בשיעור בכיתה והביא כמה מקורות, אני רוצה לחפור. באמת, רוצה מטעם עצמי לחפור, איך אני עושה את זה? אז יש כל מיני מפרשים על הגמרא, אחרי זה יש על ראשונים. איך זה מגיע להלכה? אז אני רואה בטור, בשולחן ערוך. את כל הנושא כלים, כל אחד יעיר את ההערה שלו. זה אומר שהוא נוקט ככה, הוא צידד בצורה הזאת, זה צידד בצורה הזאת. בסופו של דבר, אתם מקבלים תמונה מלאה, אבל ככה לומדים הלכה, אוקיי? אז זה רק ברמת התמצאות המרחב, הדברים האלה קיימים. נכון שאין לרובנו, בשלב הזה אין לזה נפקמינה. אבל סוף סוף אתם, אני סובר שאתם כאן נצלו בשביל לרכוש את הידיעות האלה. וזה לא, בסופו של דבר, זה לא מסתכם רק בידיעות טכניות. למה? אתם לוקחים משהו. לוקחים משהו שאתם לא יודעים מתי יהיה לכם לתועלת, תוכלו, יהיה לכם את הביטחון לפתוח לבד. לפחות לנסות להבין.
ולכן יש לזה חשיבות. אם אני אתחיל לתשאל את הרב שכונה, מה זה אומר, מה פה, מה שם, אני מראש לא אעשה את זה. אני מתחיל מקום לא טוב. אתם פה, נצלו את זה, להתפרס לרמת הידיעות הבסיסיות האלה כמה שיותר, וכבר להתמקד על מה אני צריך לדעת. אוקיי. עוד שאלה? על תחום ההלכה? כן, זמנים. כמה זמן אני משקיע? שאלה טובה. כמה זמן משקיעים להלכה? כל אחד לפי כוחו. בקיצור שולחן ארוך, אתה יכול לפרק את זה, את הלימוד, לחמש דקות אחרי תפילה, בוקר, צהריים וערב. אתה יכול להקדיש לזה חצי שעה, שעשר דקות זה קיצור, עשרים דקות זה משלב רומה. עשו כפי כוחכם, כפי יכולתכם, רק לא לכדי לאות. זאת אומרת, אני לא ממליץ יותר מחצי שעה ביום, ממש לכולם, גם אם יש מישהו שככה מאוד מתחבר, יש לכם פה המון המון דברים להרוויח, לכן אל תקצצו את הכנפיים ורק בתחום הזה. כן, הכי הכי חשוב בעולם, בתחום ההלכה, קביעות. לא יהיה קביעות, לא תהיה הלכה. זה רק יהיה כאילו. קביעות. זה ההלכה פה. הלכה בבוקר, הלכה בצהריים, שני הלכות ביום, אתם תגמרו שנה, מכריכה לכריכה. מבטיח לכם. רק בזכות הקביעות. אבל אני צריך לחזור על זה כדי לזכור, לא? נכון. יש גם כאלה שמעירים את ההערות שלהם, יש להם מחברת. הוא עושה לעצמו איזשהו סיכום, למשל, יש נושא מסוים, ברכות השחר, ציצית, whatever, אתה מסכן לעצמך את עיקרי העניינים שהם נפקמינו למה שאתה פוגש במציאות. כן, ודאי ראוי לעשות לעצמך איזשהו סיכום, אתה יכול לעשות חזרה על נושא, גמרת איזה נושא, תעשה חזרה מהירה. ודאי, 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 כל אחד מוצא לעצמו את הדרך להתייעל. אבל אני פה מנגיש לכם בעצם רק את מרחב במה לעסוק, במה לא, או במה פחות, אוקיי? יש פה פסקה מאורות התורה שאני רוצה לחבר בין ההלכה לגמרא, ונמשיך הלאה. ושמרתם זו משנה, ועשיתם כמשמעו. זה רש"י בספר דברים. הרב כותב, אם נפרש משנה כתואר, כתואר הפשוט, שאינו מכוון להביא לידי מעשה, שהרי לכתחילה המשנה לא אמורים ללמוד ממנה מעשה, כי לא ניתן ללמוד ממשנה הלכה. והרי מה כתוב? מה רש"י מצטט? ושמרתם זו משנה ועשיתם כמשמעו, ושמרתם ועשיתם. משמע שאני יכול ללמוד? ללמוד מהמשנה. שאני ללמוד מהמשנה למעשה, למעשה, נכון? אז הוא אומר, אינו מכוון להביא לידי מעשה, שהרי אם היינו מבינים, אני מוסיף מהמילים שלי, שהתנאים כתבו את המשנה על מנת ללמוד ממנה מעשה, מבלי עולם שמורים הלכה מתוך משנתם. התנאים היו נקראים מבלי עולם, שהם גורמים בלי לעולם, ממש, לנבול, גורמים לעולם לנבול, אם הייתה נלמדת ההלכה מתוך משנתם. אז יש לומר, ועשיתם שתלמדו הלכה למעשה, ולא מן המשנה. אבל לפי דברי רבנו חננאל ובבא מציע, משנה כוללת גמר בירור הלכה למעשה, שכן המשנה מתומצת בכבר ההלכה למעשה, רק שבלא לימוד שקודם לה, אתה תפרש את זה לא נכון. אבל אחרי הלימוד, אתה פתאום אומר, וואלה, תראו, זה כתוב במשנה. ולכן, למעשה, זאת אומרת, הוא אומר כאן, משנה כוללת בירור הלכה למעשה, על פי המסקנה גם כן. אם כן, כלול במשנה כבר הלימוד למעשה. על כן צריך לומר, ועשיתם כמשמעו עצם המעשה. אז לעניינים, זה מורה לנו שהלכה עומדת בראש. ההלכה למעשה זה הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות.
עכשיו אנחנו נכנסים לתוך לימוד. לימוד על מנת שאני אראה מתוך הלימוד איך באמת ההלכה נפסקה למעשה. אוקיי? ולכן קיימת הגמרא. אז כשאני לומד משנה לצורך העניין, אני לומד משנה בשביל להבין במה הולכת לעסוק הגמרא. זה כמו שהמורה נתן לנו במתמטיקה את התשובות לפני התרגילים. אין בהם כל כך תועלת. אבל כן, אני יודע שיש לי את העוגן הזה שאני צריך להגיע אליו. כי נותן נוסף. אז אני יודע מה התוצאות. עכשיו, אני פותר את התרגיל ועושה... תבין איך הגעתי שם. ועושה השוואה, עושה לעצמי את הבדיקה לראות. הגעתי לתוצאה הזאת, שכוייך. לא הגעתי לתוצאה הזאת, חוזר חלילה. לראות מה לא בסדר. לכן הלימוד משנה, לצורך העניין, עכשיו אנחנו כבר נכנסים לתוך לימוד גמרא. לימוד משנה הוא בסיס ללימוד גמרא. כל אדם חייב ללמוד משנה, אתה עכשיו מתחיל לעסוק באיזה גמרא אתם לומדים בכיתה? אני, תענית. בכיתה? בבא מציע. בבא מציע. כל כיתה עושה משהו אחר? בשיעור בוקר? בוקר. היום? לא עושים בכלל בגמרא. מנקים שואלים בבבא מציע. אנחנו עובדים בוקר. טוב, לא משנה. מה שאתם לומדים בכיתה? סוכה, בבא מציע, ברכות. אתם באים ללמוד בכיתת הסוגיה? תגמור את הפרק הראשון פיקס בלימוד משניות. אתה תרגיש יותר מצוי, על מה מדובר, אתה תיגש לסוגיה, אתה תבין, גם אם מקשים לך ממשנה אחרת, על המשנה הזאת ופה ושם, אתה יודע מה פה קורה פה. אתה כבר נכנס אחרת, זה שלב א'. אז בוא נראה. בעניין גמרא, איך קראתי לו? מיצוי כוחות החיים. חבר'ה, לא יודע אם אתם יודעים. אני לא בטוח אם אני יודע, אבל לפחות לפי מה שאני יודע. אין שום תחום בתורה שמתקרב לקרסולי גמרא. הלימוד גמרא. זה עמוד העמודים של מה שנקרא יהודי, יעמל. בלי גמרא, אין חיים. יכול להיות הרבה דמיונות, יכול להיות הרבה מידע מתעופף באוויר, אבל בלי גמרא, אין חיים. אבל בחיי היום יותר חשוב כזה אמונה והלכה, לא? איך? בחיי היום-יום. אילו אנחנו... ברמת ההתנהלות הבסיסית. כן. אבל באמת, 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 בשביל לנהל חיים תקינים ברמה בין אישית, זוגית, משפחתית, חברתית, אפילו אינטראקציה בין אומתית. בלי גמרא, אתה לא לוטה בערפל, אתה בנלכוד. גמרא לא מלמדת הלכה למעשה שום דבר. נכון. ואף על פי כן, היא הכל. אנחנו קצת ניגע. בוא ניכנס מה זאת אומרת, היא לא מלמדת הלכה למעשה. היא לא מלמדת הלכה למעשה, בגלל שאנחנו רואים שיש לנו פוסקים במשך הדורות שהורידו איזה שורה תחתונה שאומרת, עד הלכה כבתראי. בסופו של דבר, אנחנו כן יודעים שזה מושתת על הרבה הרבה דיונים בגמרא. למה באמת אצלנו? או... טוב, במקרה פתחתי פה באיזה פסקה באורות התורה גם כן, פרק ח' ד', כל הידיעות הרוחניות שבתורה הן גבולים מסומנים לבוא אליהם. זאת אומרת, הכל מוגדר. נשמע לנו התורה נשמעת מאוד רוחנית, אורות הקודש, כתבי הארי, זוהר, מה שאתם רוצים. הכל רוחני, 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 מופשט, לא בכלל קשור לעולם הזה. לא נכון. הרב אומר פה דבר מוחלט. הם גבולים מסומנים לבוא אליהם. זאת אומרת, הכל מוגדר והכל על פי היגיון בריא שאפשר להגיע אליו. על ידי השתדלות באמצעים המביאים אליהם, המביאים להם. על פי ההכנות הראויות. זאת אומרת, ברגע שיש לך הכנה ראויה, אתה יכול להגיע מנקודה X לנקודה Y. דוגמה, לא למדת לשחות, יהיה לך יותר קשה מלטוס לאוסטרליה, לצלוח בריכה,
בגלל שלא למדת לזכות רמה בסיסית. ברגע שקנית את הכלי הזה, של יכולת שליטה במים, בסדר, רמה בסיסית, קודם כל ציפה, אחרי זה קצת תנועה, אתה תצלח, אחרי מאמץ מסוים, תצלח את הבריכה, נכון? הכשרה בסיסית. אז זה מה שהוא אומר. על פי הפתור, ומי שירצה לבוא אליהם בלא שימת לב ליסוד ההכנות, מי שיבקש לדלוג מעל כל הפצ'אפ קס, כדוגמת כל מה שאנחנו עושים כאן, עניינים טכניים, עזוב אותי מטכני, תן לי עכשיו להיכנס לסוגיה, אני צריך רש"י תוספות בשביל להתעורר בבוקר. מי שידלג, הרב כותב, תחת דברים של אמת, יביא לו דברי דמיונות. תמן הצל ידו בצלחת, גם אל פי הוא לא ישיבן. זאת אומרת, זה כל כך קרוב אליך, ואפילו את הדבר הפשוט הזה אתה לא מצליח לעצור. להרים את היד מהצלחת. אוקיי? אז הפסקה הזאת היא בעצם מעוררת אותם להבין, יש הכנות ללימוד, לימוד גמרא, זה אחד הדברים הכי קשים שיש. למה? אנחנו לא מורגלים בזה. לא שפתנו, יש לזה נתיבות מסוימים, שיטות, צריך אסטרטגיה מסוימת בשביל לגשת לזה. לא יודע, לא מתמצא במרחב הזה, אני הולך לאיבוד. איבוד שווה תסכול, שווה... אין לי חלק בזה, שווה שלום. חפש לי משהו אחר. אנשים חפשים הצלחה, רוצים הצלחה, לחוות הצלחה. אם אנחנו מההתחלה לא נחווה הצלחה, לא נחווה הצלחה, אנחנו נעזוב את זה בצד. וזה מבאס. עמוד העמודים של תורת ישראל, אני מרגיש שאין לי קשר אליו. אין לי חיבור ישיר אליו. ולא כך זה צריך להיות. לכן אנחנו מחויבים לעצמנו את ההכנות הבסיסיות האלה. אז בואו נראה קודם כל ברמה הבסיסית הטכנית. הכנה לא כל כך חשוב על הגמרא, למה... איך? הנה, אנחנו מגיעים. הנה, בואו נראה. למרות... הצימאון אז, והרצון שקיים לרבים להכיר ולדעת את התלמוד, נוצרים אצל רבים קשיי הסתגלות לשפה ולמושגי התלמוד, המובילים לאכזבה ותסכול, משברי ומשבר. גם אלו שממשיכים למרות הקושי, לא באמת מגיעים להבנה מלאה של סוגיות תלמוד. על כן, זקוקים אנו לכלי עזר כבסיס על מנת לייצב את שליטתנו בתלמוד של הדברים הראשונים. ישנה שלוש יסודות שבעזרתן יוכל הלומד להבין כמעט כל דף גמרא. הכרת הרקע של אופן עריכת וכתיבת המשנה והגמרא. כל רקע בסיסי. התמצאות בצורות השונות של מבנה סוגיה. ג', הבנת פירוש, הפירוש ומשמעות של מילות המפתח, ביטויים מצויים. וכן מעט התמצאות בדקדוק הרמי. כל זה מצוי פה. החוברת הזאת יש לכם פה בספרייה של רכישת הספרים. דאגתי שיהיה אפשר לקנות החוברת הזאת אם נגמר המלאי או ייגמר המלאי, שתגידו לבניה או לא, לא יודע מי אחראי עכשיו. מה המשל של החוברת הרב? שיודיע לי. החוברת הזאת נקראת שערי לימוד. הטיבה של החוברת הזאת ביחס להרבה ספרים שהם הכשרה ללימוד גמרא זה שהיא עניינית. רוב הספרים הם כאלה, חונקים. אנחנו לא רוצים לאות, אנחנו רוצים להיכנס לעניינים. תוך כדי הלימוד, היא מלווה אותי. אתם יכולים להעביר ביניכם, לראות הנושאים שיש בה, יש בה מבנה בסיסי, כל מיני הערות, הגדרות, איך ניגשים לכל סוגיה, מילים וביטויים בסיסיים. שמכינים אותנו לכל מיני מבנה של פסקאות, חבל על הזמן. איך לא הביאו את זה בבית ספר? איך לא הביאו את זה בבית ספר? זה באמת שאלה טובה, תדעו לכם שהחוברת הזאת, אני מכיר את הבעל כותב בו, היה רב שלי, ואני לא עכשיו עושה לו פרומו, הוא לא צריך אותי, הוא בכלל, הוא מלמד בישיבה ציונית, הוא חרדי מהדרין, הוא דיין, והוא כבר למעלה מ-40 שנה מלמד גמרא, בכיתה פשוטה. הוא בקיא בעולם הזה של לימוד גמרא,
בצורה יוצאת דופן, והוא חיבר את החוברת הזאת מקט מראשונים ואחרונים. הרב, כמה היא עולה? עולה 15 שקל, אני חושב. שתדעו לכם שהחוברת הזאת, אחד הנדירות, למה? היא התקבלה פה אחד בכל עולם הישיבות לכל הסוגים. חרדי, ליטאי, חסידי, חבדניקי, ציונים, כל עולם הישיבות. קיבל את החוברת הזאת לכתחילה. שערי לימוד. כן. אז תראו, אז שמה, כן, אז בוא נראה כלים בסיסיים, חבר'ה, בוא נגמור את זה צ'יק צ'אק, לא נשאר לנו הרבה זמן. כלים בסיסיים, חוברת שערי לימוד, שזו ההמלצה הישירה שלי, כמובן יש עוד הרבה ספרים שהם עוזרים ככלי עזר ללימוד. מילון ארמי עברי, שיהיה זמין לכם, גם אם יצטרכו לקנות, גם אם להשאיר, גם אם לא יודע מה, שיהיה זמין, ליד הלימוד גמרא. למה? אם אני אשבור שיניים ואתאמץ לפתוח, לראות את המילה, אני אכתוב את המילה, אני אזכור אותה. אם כל פעם אני אשאל, ואת הרב נפתלי בבית מדרש, או את יוחנן, או לא יודע את מי, כמו שהוא העביר לי את זה בקלות, ככה זה גם נברח בני בקלות. אוקיי? פירושי גמרא למיניהם, משמשים, שימו לב, לא שאני מרשה לכתחילה, מאשר לכתחילה לרוץ על המטיבטה, שוטנשטיין וכו'. אלא, יש להם מטרה. פירושי גמרא למיניהם משמשים עזר במישור הטכני, כלומר לא להתעכב בגלל חוסר הבנה של מילה, משמעות, ביטוי וכו'. אוקיי? באמת, זה יהיה מונח בצד, לא מבין משהו, דדתה, רק לרוץ על ההבנה הבסיסית, חוזר לגמרא, העיקר זה הלימוד. מטרת בסיס, יכולת לימוד גמרא בבקיאות באופן עצמאי ולא ליווי. אם אני יוצא ככה לצבא, השגתי את המטרה. מטרת על, ליכולת להתמודד עם ראשונים, יכולת לעיין בסוגיה, לדקדק מה ההבדל בין הראשון הזה לראשון הזה, לתוספות. מטרת על נוספת, לראות איך מסקנה הופכת להלכה פסוקה. זה מה שנקרא לימוד גמרא אליבא דהלכתא. אוקיי? הרבה מוצאים את זה בכוללים להלכה, בישיבות ספרדיות יש את זה. עכשיו לשאלות הראשונות שלי שנזרקו פה להבין, אז למה לי ללמוד גמרא בכלל? קומץ יתרונות לבאים, אני אקנה מתוך לימוד. אחד, זה הרחבת כוח השכלי, יכולת חשיבה מקבילית והחזקת מחשבה רציפה לאורך זמן לא מצוי במחוזותינו בעת הזאת. למה? כל המדיה ואופן שימוש המדיה גורם לנו לחוסר סבלנות אינסופית. אנחנו מנסים עניינים בצ'יק ומדלגים מעניין לעניין. יכולת הקליטה שלנו והחלפת נושאים היא כל כך מהירה שאנחנו איבדנו כלי חשוב. יכולת החזקת מחשבה רציפה לאורך זמן. להחזיק ראש חשיבה מקבילית. כן, פיצול של קשב או לחשוב על שני אפשרויות במקביל. להחזיק שני עמדות במקביל. אבל הרב, בסוף אנחנו מחבלים את הגמרא בשביל שהשכל שלנו יותר חזק. איך? נשמע שאתם מנצלים את הגמרא בשביל שהשכל יותר חזק ויפתח לשכל. תודה רבה שהערת את ההערה, חיכיתי מי הראשון שהעיר את ההערה הזאת. כן, לכתחילה. אנחנו בעולם שאם אני לא רואה את התועלת שיש לי עכשיו ממה שעומד מולי, אני מאבד עניין. לכן, לא לשקר את עצמנו. מה, הרב, אני באתי לפה לתורה לשם שמיים, לא לבלבל את המוח. על לשם שמיים יבוא על הדרך בהמשך, אף אחד מאיתנו פה לא לשם שמיים. אנחנו כל כולנו באינטרס. אתה יודע מה? אני התפלתי פה בשיח אישי עם תלמידים שהם הגיעו לפה בנקודת פתיחה שלהם, הנפשית. הם הגיעו לפה רק בשביל הקורות חיים. כמה שזה נשמע,
עצוב, משעשע, כל אחד ייקח את זה לאן שהוא רוצה. קורות חיים! שיהיה לו כתוב בקורות חיים, לפני שהוא לקח את הבלונדינית עם הדלקן, הוא הספיק להיות במכון לב, בסיירת גוז ובעוצר. הלכתי אחורה. כשבאתי לעשות שבוש לא בדקתי יכולת חשיבה מקבילית. לא קשור, לא קשור. אנחנו באים לעולם כזה. באים לעולם כזה, אני מחפש את התועלת, את הרווח האישי. אז כן, ברמה הבסיסית זה מצוי אצל כולנו, וזה בסדר. אני לא אמור להתעקע שם, אני לא רוצה להתעקע שם. אני באמת באמת רוצה שכל התורה שלי תקבל שדרוג. שדרוג מעמד הלכתחילי של שם שמיים, באמת. אבל מתוך שלא נשמע, בא נשמע. אז לא לרמות את עצמנו, כן, התועלת הטכנית הזאת, מעבר לזה שהיא תהיה כלי פנטסטי להמשך לימוד גמרא והעמקה בתורה באופן כללי, היא גם מכשירה לי את היכולת חשיבה, אחרי זה אני אלך לפיזיקה גרעינית, לא יודע מה יהיה. אז כן, היא עושה אותי טורבו, ביחס לכל תחום. זה לא שכנע, כאילו, אני עדיין מעדיף ללמוד תנ"ך, לסיים תנ"ך, לסיים את ההלכה... רגע, לא, אני לא עכשיו, אני לא עוסק בשכנוע. אבל אני לא עוסק בשכנועים. לא, אני כאילו, ענית על השאלה. אני קודם כל, אני חושב שאמרתי פה אקסיומה. בעניין גמרא זה עמוד העמודים, לפני הכל, אחרי הכל, בזמן הכל. אתה חושב, יותר מתאים לי, כן מתאים לי, לא מתאים לי? אני אגיד לך בכל רם, אפילו לא בשקט. לא שואלים אותך. בעניין הגמרא עומד במרכז הכל. כמה תרצה להשקיע, לא תרצה להשקיע, זה כבר עניין אישי. מה אומרים לך? מה מרכזיותה של הגמרא? נכון, מאוד מאוד ראשוני בשביל ההיכרות של הזהות היהודית. מי אנחנו? תנ"ך. זה לא אומר שזה עדיין מכשיר אותך בפועל, איך להתמודד עם החיים. שם מהתנ"ך אתה לא מוציא דינים. בבין אדם לחברו אתה רוצה לזכור דירה, איך אתה עושה את זה? גמרא. קודם כל, ככלי שמכשיר לך את היכולת התמודדות עם קונפליקט. לא צריך את זה, נתן. אתה רוצה להחזיק רב בכיס? רב פויסק, הלכתי, בכיס, כשאתה הולך לפסוק להתמודד עכשיו עם סוחר. זה שלך הלכה. לא, אתה רוצה. זה בקיצור, ללכת בכוחות עצמך. אז איך אתה עושה את זה? טוב, ניגע בזה. ניגע בזה בהמשך. אבל אני רוצה באמת לסיים את זה. בואו נראה. הנחלת תורה בחיים. רוב החוכמות נלמדות נשארות בתיאוריה. למה? שום תורה, שום דבר בתורה באמת באמת לא מחייב, אלא רק השכלה והרחבה כללית, יכול להישאר שם. מה כן מחייב? הגמרא. הגמרא בנויה בצורה כזאת שממייסה שקרה לחז"ל, פסקו שם הלכה, או חיזקו שיטה מסוימת, ואתה רואה שבסופו של דבר זה הוביל להלכה פסוקה, שמובילה אותנו להלכה בימינו. אתה רואה את כל ההשתלשלות מכוח הגמרא, מכוח הדיון, מזה שהיה זה היה בחיים, ממילא זה דורש ממני להופיע את זה בחיים. דבר שני, לימוד גמרא בחברותה עוזרת ליישם את התורה בחיים. למה? כי כל חוכמה שאני לומד, אני מבין אותה במקום. נכון? אבל ברגע שהבנתי מה זה גרם לי, בסדר, להמשיך לפרק הבא, לספר הבא, וכולי. גמרא לא ככה, אתה יושב מול חברותא, סובר מה שאתה סובר, הוא אומר לך, נחמד, אבל לא, זה ככה צריך להיות. עכשיו מה אתה צריך לעשות? ולכן, על שלך, אבל לא לפני שאתה מקשיב לו, כי אחרת על מה אתה נלחם, והוא ההפך. זאת אומרת, אתה קודם כל נחלץ ממקומך, בשביל להיות במקומו, על מנת להבין אותו, ואז אתה חוזר למקומך. אז אתה כבר תקבל שני ממדים. וכן, יש עוד כמה דעות בתוך הגמרא. אתה לא הספסל, אתה לא המצטרף היחיד בתוך הדיון שם של הבית מדרש הגמרתי. אלא יש עוד, החברותא שלך יצטרף שם. וכל אחד מעמיד איזשהו עמדה. בסופו של דבר, היכולת הכלה והתבוננות, הקשבה, הבנה, קבלה ממישהו שעכשיו הפיל לך את האוקינטה, את מה שניסית להעמיד, זה בסופו של דבר מה שגורם להנחיל בחיים. עוד פועל יוצא,
מעבר ליכולת הבנה, יכולת ללמד למה אתה מוציא בפה. כל רוב הלימודים שלך הם לימודים שאתה מדבר לעצמך, או בלב, או בתשכנן, בקורבן, שזה הרבה יותר טוב. אבל פה אתה חייב להוציא בפה, לא תוציא בפה, לא יבין מה אתה רוצה. אז הוא יגיד לך לא הבנתי, ואז אתה תחזור בדרך אחרת, לא הבנתי, תחזור בדרך אחרת, עד שתלמד לבטא את עצמך נכון. אין איך שיותר טוב מזה, כמו ההכשרה להקשבה, גם נפקמינה לזוגית, אתה גם לומד להקשיב, אבל עצמך שאתה תדבר. אתה תלמד להקשיב, אתה תלמד להתבטא נכון, אז ממני תלמד לקדם. ברגע שאתה לא יודע להתבטא, זה מביא לכעסים, דופק את התקשורת. זה כסחן מספר אחד בזוגיות. הגמרא שווה זוגיות טובה. איזה קליט אותך. פתרון משברים. קונפליקטים, בואו נדבר. מה, משברים? יאללה, בואו נפתח כבר. בואו נסיים. מפתחת יכולת רב ממדים של הבדה על כל דבר במציאות. ממילא, הדין הוא דין אמת. מה הכוונה? בסופו של דבר דיין מחויב לשני דברים. מחויב לפסוק על פי מה שאין אמורות, ודבר שני, תמיד לשים את עצמו במקומו של הנידון. איך דיין עושה את זה? מתוך הלימוד גמרא, ש"ס, פוסקים, ראשונים אחרונים, הוא הכשיר את עצמו ליכולת להתבונן ביכולת רב-ממדית על כל מציאות. יש תובע ויש נתבע, יש עדים. ואפילו יש את חבריו הדיינים. הוא צריך להחזיק מעבר לעמדתו את עמדת כולם. ועל פי כל אחד מהזוויות להוריד את זה לשורה תחתונה ולפסוק הלכה. לפסוק דין מסוים. תדעו לכם שזה דבר שבאמת נרכש, זה נראה משהו עזים, משהו הרב-ממדי הזה, משהו לא... אבל תדעו לכם שאנשים עושים את זה, יש להם דיינים שהם חיים ככה את החיים שלהם. אנחנו מתבוננים על החיים שלנו במקרה הטוב, ביכולת דו-ממדית. אתה פוגש איזשהו מאמר, אתה אומר, מה? למה הוא חושב ככה? זה לא נכון, צריך לחשוב ככה. הופ, דו-ממדית. מה הוא חשב? מה אתה חשב? פתרת את הבעיה. חשבו שהעולם הוא הרבה יותר מורכב מזה. הגמרא היא זו שבהפוך על הפוך מכשירה לנו את הכלים האלה. יש עוד הרבה, הרבה, הרבה דברים שניתנים ללמוד. לכן, השארתי את זה פתוח. רק בשבילכם. אתם, מהמתיקות של הלימוד, תאירו את ההערות שלכם. כל פעם שתפגשו את ההערות שלכם, אתם תוכלו להתחזק. דווקא מאותם קטעים בגמרא מתישים. יש קטעים כאלה, יש לאות, עליות, ירידות במשך השנה. אתם תפגשו בתוך הדף הזה את ההערות של עצמכם, זה יאושש, זה יעודד אתכם. להתחזק. הגמרא, זה עליה נאמר תורת חיים. אוקיי? יש עוד הרבה לדבר על הגמרא. לי, לדוגמה, יש עוד 2-3 הערות. אני אשחיל אותה בתחילת שיעור הבא בעזרת השם, שאנחנו נדבר על... אגדה ואמונה. בניין האגדה, בניין האמונה.